ברכת השם עליכם, סליחה על האיחור. מי מהחבר'ה נולדו בין פסח לבין שבועות שירים את היד? כן, גלעד, עוד מישהו? מי נולד בין פסח לשבועות? לא, אחרים, יופי, יש לנו ברוך השם פה 5-6 חבר'ה. היום השיעור מוקדש להם בברכת מזל טוב. בצוות שלנו, מי שנולד בין פסח לשבועות, אולי יש יותר, לא בדקתי עם אריה, אריה הוא מומחה גדול לתאריכים, לא בדקתי איתו, אז יכול להיות שיש יותר, אז אני מתנצל אם יש פה איש צוות שנולד בין פסח לשבועות. מי שאני יודע זה הרב יעקובזון והרב אקסמן, נולדו בין פסח לשבועות. היום השאלה מופנית לכל מי שנולד בפסח לשבועות וכמובן לכל האחרים. שבוע שעבר דיברנו על הבאג. באג מובא בתוספות, יש לכם את זה בתחילת המראה מקומות. תוספות אומר, מביא את הבאג, שאם שכח יום אחד, לא מקיים מצוות ספירת העומר, לא ממשיך. ראינו את החידה שזה לא מברכים, בסדר, שומעים? לא מברכים בשנת הבר מצווה בין אחרי שנהיו בר מצווה, לא מברכים באותה שנה. אומר הרב עובדיה יוסף, פשוט מכיוון שהבאג אמר שאם הוא שכח הוא לא מברך, צריך 49 יום של חיוב דאורייתא או דרבנן, אבל 49 יום רצופים. מה שהוא עשה לפני הבר מצווה זה מדין חינוך, וזה חינוך על האבא. המעשה שלו בעצם כלום. יוצא שאם הוא נהיה בר מצווה ביום 20, אז רק מיום 20 הוא מתחיל לספור, אז אין לו 49, יש לו 29, כי מה שהוא עשה קודם זה מצוות חינוך על האבא, וממילא המעשה קטן הוא מעשה כלום, כמו שאם הוא אכל בקטנות, נגיע אחר כך לדוגמאות. אז המעשה קטן לא נחשב כלום, ממילא אין לו, לפי תוספות כן, כי לפי תוספות כל יום מצווה בפני עצמה, אבל לפי הבאג שצריך 49 אין לו. וכך אומר, ואפילו אם נבוא ונגיד שיש מצוות חינוך, אבל זה תרד רבנן. במצוות חינוך, ואחר כך יהיה לו חד רבנן. גם אם נגיד שספירת העומר זה דרבנן אחר כך, כן, קורבן העומר. אבל זה תרי דרבנן וחד דרבנן, זה לא מצטרף. ולכן מכל זה הוא פוסק להלכה, שקטן, ברגע שיש לו בר מצווה, לא סופר באותה השנה. רוב הפוסקים האשכנזים חולקים. ואנחנו צריכים להבין מה שורש המחלוקת. למה הם חולקים? למה הם אומרים שהוא כן סופר? יש לכם בדף מראה מקומות שש שיטות. זאת אומרת, הרב עובדיה יוסף הוא שיטה אחת, ואחר כך יש עוד 5 שיטות אחרות. בסך הכל אנחנו הולכים לדבר היום על 6 שיטות. 6 שיטות, כשאחד יגיד שלא סופר, וחמש יגיד שכן סופר. וצריך להבין לפי כל שיטה מהחמש שחולקים אל הרב עובדיה, למה הם חולקים. התקשר אליי אחיין שלי, דיבן איתי את הסוגיה הזאת, יש לו בר מצווה עוד שבוע, זיו. שאלתי מה עושים למייס, אז נגיע לזה בסוף מה עושים למייס. אז יש לנו 6 שיטות, נסביר את כולם היטב, ואני רוצה להקשות עוד יותר.
ישנה שיטה אחת שתגיד, עוד לפני שאתם לומדים את המראה מקומות, תחשבו קודם כל בסברות. ישנה שיטה שתגיד שאפילו אם הוא לא ספר קודם עד הבר מצווה, הוא יכול לספור אחר כך. זאת אומרת שיש שלוש שיטות. שיטה השלישית, אחר כך נחלק אותה לכמה שיטות. יש שלוש שיטות, הרב עובדיה לא סופר. יש שיטה שאומרת שסופר רק אם הוא ספר קודם, ויש שיטה שאומרת שהוא סופר גם אם הוא לא ספר קודם. אני רוצה עוד לפני שאתם רואים את המראה מקומות, לתת סברה, מה הסברה של זה, מה הסברה של זה, מה הסברה של זה, ואז תראו את המראה מקומות כמה שנספיק, נעשה את הכל ביחד. כיוון שאנחנו מתחילים מאוחר, אנחנו נתחיל ב... 12:10 את השיעור, נעבור על שש השיטות, נחזור לשאלת הניתוח של שבוע שעבר לאור השיטות החדשות שנלמד, וקו התאריך, וכך נגיע לעיקרם של דברים. עד 12:10, אנא עם הרבנים, בבקשה. גם יהיה את המראה מקומות ונלך לפי הסדר של המראה מקומות. תצמדו בבקשה למראה מקומות. תוספות בנחות מביא את הבהג. עוד פסק בהלכות גדולות שאם הפסיק יום אחד ולא ספר, שוב אינו סופר. משום דבית תמימות. הבנה הרגילה היא הבנה של המנחת חינוך. המנחת חינוך מבין שהכוונה היא שכל ה-49 זה מצווה אחת, ומכיוון שכל ה-49 זה מצווה אחת, לכן אם הוא שכח הוא כבר לא יכול לקיים את המצווה, ולפי האחידה שדיברנו שבוע שעבר הוא גם ברך ברכה לבטלה את כל מה שהוא ברך עד עכשיו, וממילא כל המשך ותוספת חולק ותמה גדולה ולא ייתכן. תוספות סובר שכל יום זה מצווה בפני עצמה. אז כאשר יש לנו קטן שיגדיל בתוך ימי הספירה, לפי תוספות אין לנו שום שאלה. לפי תוספות פשיטה שהכוונה היא שכל יום הוא מצווה בפני עצמה, אז גם אם הוא לא ספר עד 20, יש 20, יתחיל לספור. כל הדיון שלנו לפי הבאג. הבאג שמצריך שכל ה-49 יהיו מצווה אחת, ועכשיו 20 יום הוא לא ספר בחיוב, ואולי בכלל המצווה היא על אבא שלו מדין חינוך. אבל גם אם הוא ספר וגם אם זה מצוות חינוך שלו, אבל מצוות ספירת העומר אין לו. הבר הראשון היה בר מצווה, מצוות חינוך נגמרה. ספירת העומר הוא לא יכול לספור כי לא יהיה תמימות. ממילא הוא לא יכול לספור. לכן אומר הרב עובדיה יוסף, מסקנה, ומאחר שכלל גדול בידינו ספק בחוט להקל, לכן אני אלך לפי הבאג ולא לפי תוספות. יש להורות לקטן שיגדיל במאה הספירה שיפסיק מלברך וימשיך לספור בכל יום בלי ברכה, ובשנה אחרת יקיים המצווה בשלמותה בברכה, ועליו תבוא ברכת הטוב. אז הרב עובדיה יוסף אומר אין ברירה, למרות שכשהוא בר מצווה אני רוצה שיקיים את כל המצוות וכולי, אין שום ברירה. וברגע, מכיוון שלא יהיה לו תמימות, אז יהיה חסר במצווה, ועכשיו הוא כבר חייב במצווה ולא מדין חינוך, ורק יהיה לו עכשיו 29 ולא 49, ולכן שלא יספור. עד כאן שיטה מספר אחת. אם יש שאלות רבותיי, גם בקפסולות האחרות, שום מחיצה של קפסולות לא תוריד אותנו מלעד של תורה. קומו תצעקו. חייבים, לא, תורה רק נקנית שהדברים יהיו מובנים עד הסוף. אני ניגש לשיטה מספר 2, החסד לאברהם. הרב תאומים. חסד לאברהם אומר דבר כזה.
ולכן נראה ברור. דגם לבהג פשיטה דכל יום מצווה בפני עצמה. אבל מה? יש דין של תמימות. זאת אומרת, לא נכון מה שהמנחת חינוך הבין בבהג שזה מצווה אחת. לא! גם לפי הבהג זה 49 מצוות. אם זה 49 מצוות, למה אם הוא שכח, הוא לא מברך? כי חוץ מזה כתוב המילה תמימות. ותמימות אומר שזה צריך להיות כולם. דכן גזרה התורה במילה תמימות, שלא יחסר מימי הספירה שמתחייב בהם, משום דבעינן תמימות. עכשיו בא החידוש הגדול של החסד לאברהם. אבל כל שספר כל הימים שהתחייב בהם, אזי שמקצת הימים לא נתחייב בהם, לא נפיק מכלל תמימות. באותם הימים שלא נתחייב בהם, אינן בכלל ימי הספירה. אומר החסד אברהם, לא כמו שאתה הרב עובדיה יוסף הבנת שתמימות זה 49, לא נכון. תמימות זה כל ימי החיוב. זה הגדרה של המילה תמימות. מה? רגע, יפה מאוד. יש עוד פסוק, נגיע לזה. ומכיוון שאצלו התמימות זה 29, כן, אני מדבר על ילד שנהיה בר מצווה בגיל ביום 20, 29, זיו האחיין שלי, שבוע הבא יהיה לו שבוע לתמימות, אז זה השבוע שלו, זה התמימות שלו. ואם הוא יספר כל הימים האלה, הוא קיים את המצווה. כי כל יום גם לפי הבנק זה מצווה אחרת, רק יש דין של תמימות. תמימות זה לא 49, תמימות זה ימי החיוב. ימי החיוב זה יכול להיות שבוע, יכול להיות יומיים, מי שיש לו יומיים לפני שבועות בר מצווה. ולכן אומר הדבר אברהם, גם אם הוא לא ספר קודם, לא שזה מצטרף קודם ואחר כך, קודם מבחינה מזה כלום, אבל גם אם הוא לא ספר קודם, העיקר שאחר כך הוא יספור ברציפות מהבר מצווה, כי זה התמימות שלו. זה חידוש גדול מאוד. אומר הדבר אברהם, יש לי ראיה, הראיה שלי מהגמרא בסוכה. הגמרא בסוכה אומרת, תשמעו טוב, לפי רב לזר צריך סוכה שתהיה ראויה לשבעה ימי מצווה. ולכן אי אפשר לבנות סוכה באמצע חול המועד. רד השם, לא תהיה קורונה. אני כבר רואה את הסוכות שהולך להיות. איזה דיבוק חברים, כל הקפסולות יחד, בריקוד. חכה לזה כבר. נביא פה תזמורת מיוחדת בישיבה. מקווה שאת הטקס הורדת המחיצות יהיה הרבה לפני סוכות, אבל לסוכות נביא תזמורת מיוחדת, ריקוד כולם יחד. אז אי אפשר לבנות, אם אחד יוצא לטיול, בעזרת השם, כולנו נצא לטיול בסוכות. אחד יצא לטיול בסוכות, הוא לא יכול לבנות סוכה באמצע חול המועד. אפילו שהיא תעמוד שבוע שם. אבל זה לא שבוע של חיוב. ורב לזר אומר שאתה צריך שבוע של חיוב. אבל מה? גר שנתגייר באמצע חג הסוכות, באמצע חול המועד, כן יכול לבנות סוכה. אין לו שבעה ימים של חיוב. הוא התגייר יומיים לפני הסוף, יש לו יומיים. רואים שהיומיים האלה נחשבים שבעה ימים. רואים מפה שתמימות או חיוב זה לא שבעה, זה לא 49, זה מספר הימים שאתה מתחייב בהם. והגר הזה מתחייב בסוכה רק יומיים שלושה. עכשיו אני מגיע לשאלה של דור שכתוב שבעה שבועות עם תמימות. תראו בבקשה את החסד לאברהם. אני קורא את הראיה ומפה נמשיך. וכרגע אמרנו בסוכה כף זין, נדרס לך בסוכות, תעשה לך שבעת ימים, דן יוצאים מסוכה לסוכה. ואין עושים סוכה בכל המועד. מי שלא ישב ביום הראשון, לא מקיים עוד מצוות סוכה בשאר הימים. ואמרים, לומד את זה מכל האזרח, ישבו. אבל מה עם גר שנתגייר? כן עושה סוכה בכל המועד. מקיים, זה לא מצוות בסוכה, כל שלא ישב כל הימים, בלי חיסרון מהימים שנתחייב בהם. אבל גר שלא נתחייב בישיבת כל הימים, שפיר יוצא די מצוות סוכה בימים אלו, דירם החיוב עלי, כאילו ישב כל שבעה. עכשיו שימו לב,
ודבר זה, רב לזר, אתה יודע שגר יכול להיות רק יומיים מהרגע של הגיור שלו, הוא לומד את זה מהדיוק של הפסוקים. וכתוב, אחד אומר, תעשה לך שבעת ימים. מורה דבעין על שבעה שלמים. וכתוב, אחד אומר, כל האזרח בישראל ישבו בסוכות בלי שבעה. אז זה בא לדבר על גר. אז אדם רגיל צריך שבעה ימים. גר צריך פחות. עכשיו אומר הדבר אברהם, יש לנו גם שני פסוקים על ספירת העומר. כמו כן, ספירת העומר דכתיב מיום אביאכם שבע שבתות תמימות תהיינה. במשמע זה לא יוצא ידי חובה עד שיהיה תמימות. ועד הכתיב, עד ממחורת השבת השביעית תספרו 50 יום, ולא כתיב תמימות. אז יש שני פסוקים, פסוק אחד כן כתוב תמימות, פסוק אחד לא כתוב תמימות, פסוק אחד הולך על כולנו, הפסוק השני הולך על ילדי הבר מצווה. ועל הגר. ולהם הם לא צריכים תמימות, הם צריכים את המספר ימי החיוב שלהם. כמו שבגר יש שני, כמו שבסוכה יש שני פסוקים, גם פה יש שני פסוקים. ולכן, לפי הדבר אברהם, שזה שיטה מספר 2, גם אם הוא לא סופר קודם, אבל העיקר שמעכשיו יהיה לו רצוף, וזה התמימות שלו. אני רוצה דקה אחת לחזור לשיעור של שבוע שעבר. דיברנו על, יש לנו ידיד גדול של הישיבה, צבי רייזמן בלוס אנג'לס. אנחנו מאחלים לו מפה רפואה שלמה, ברוך רופא חולים. היה ממש בסכנת חיים, אמרנו תהילים. והוא בין פסח לשבועות, ברוך השם עברי. לא יכל לספור קודם. עכשיו הוא בא ושואל, מה עם ספירת העומר? להתחיל לספור עכשיו או לא? מה אתם אומרים לפי החסד אברהם? שיתחיל או שלא יתחיל? נו, נו, אין זמן. שיתחיל או לא יתחיל? האם זה דומה לקטן או לא דומה לקטן? דומה לקטן או לא דומה לקטן? פה זה ייכנס לשאלה, מה זה אונס? החקירה הגדולה, האם אונס הפשט הוא שאין חיוב, או שהאם אונס הפשט הוא שיש חיוב ואין עונש? אם נגיד שהפשט הוא שאין חיוב, אז ממילא הוא בכלל, אז לא התמימות שלו. התמימות יתחילו מהיום שיכול לספור, ממילא שיספור. אבל אם נגיד שהפשט הוא באונס שיש חיוב, רק אין עונש, אז ממילא זה לא דומה לקטן, אז הוא לא יוכל. הרב צבי רייזמן תמיד כותב ספרים, רץ כצבי, אני משוכנע שזה יהיה חלק מהספר הבא. האם הוא סופר או לא סופר ספירת העומר במקרה הזה? וזה יהיה תלוי בחקירה של האונס. שבוע שעבר הבאנו ולא הרחבתי. הבאנו את הפסק של רבו של וייס, מה קורה אם אחד טס מיפן לארצות הברית. והוא מפסיד יום. הוא עוזב את יפן ביום שלישי, מגיע לארצות הברית ביום חמישי, ואין את יום רביעי. ורבו של וייס אמר שיספור ביום חמישי יחד עם כולם, למרות שהוא הפסיד יום. מה זה שונה? למה זה שונה מהבאג של שכח? הרבו של וייס מבין שאונס הפשט הוא שאין חיוב. ממילא ביום הזה לא היה חיוב בכלל. ממילא אם ביום הזה לא היה חיוב, הוא מבין כמו החסד אברהם, אז ממילא זה רק הימים של החיוב. ממילא הוא יכול להמשיך לספור. עד כאן שיטה מספר 2. אז הרב עובדיה יוסף הוא לא סופר בכלל אחר כך. שיטה מספר 2 הוא סופר אחר כך. בלי, גם אם הוא לא ספר קודם, כי זה התמימות שלו, ימי החיוב. שיטה 3, 4, 5 ו-6, אומרים שהוא סופר אחר כך רק אם הוא ספר קודם. וכל אחד מההסברים האלו, 3, 4, 5 ו-6, נותנים הסבר אחר. אומר המנחת חינוך, מה קורה אם בן אדם מסתפק אם הוא שכח או לא? הוא לא זוכר אם הוא שכח או לא שכח. אז כתוב בשולחן ערוך במשנה ברורה שיברך. למה? כי יש לו ספק ספיקה. ספק כמו תוספות, ספק כמו הבאג. וגם אם כמו הבאג, ספק הוא זכר, ספק הוא שכח.
אומר המנחת חינוך, גם פה יש ספק ספיקה. ספק כמו תוספות, ספק כמו הבאג. זה הספק הראשון, שלפי תוספות קטן שיגדיל יברך, כי כל יום הוא מצווה בפני עצמה, ולפי הבאג לא יברך. ספק שני, גם לפי הבאג, אולי מצוות חינוך זה עליו, ולא על האבא. ואחד דרבנן, רבנן ואחד דרבנן מצטרף, והמנחת חינוך פוסק לא כמו הרמב״ם, שספירת העומר אחר כך זה דאורייתא, יוצא שקודם זה תרי דרבנן ואחר כך זה חד דרבנן, תרי דרבנן וחד דרבנן מצטרפים. ממילא אם תרי דרבנן וחד דרבנן מצטרפים, אז ממילא הוא יוכל לברך. אז יוצא שמדין ספק ספיקה הוא יברך. ספק אחד בהג או תוספות, ספק שני מחלוקת רש"י ותוספות, אם מצוות חינוך זה עליו או מצוות חינוך זה על אבא. ואם מצוות חינוך זה עליו, אז ממילא הוא יברך. עד כאן שיטה מספר 2. מנחת חינוך מוכיח את זה מהמורדכי. המורדכי כותב, טוב, לא יודעים מה, לא ניכנס לזה, לא צריך את זה להסבר של הדברים. אז יש לנו ספק ספיקה, ומכיוון שיש לנו ספק ספיקה, לכן אני אגיד שזה הוא יהיה חייב. שיטה שלישית, הכתב סופר. סליחה, מה שאמרתי כעת זה לא המנחת חינוך, מה שאמרתי כעת זה הכתב סופר. אני מתנצל. אז שיטה שלישית זה הכתב סופר, נשנה את הסדר. הכתב סופר אומר, ספק ספיקה, ומכיוון שיש ספק ספיקה, לכן יברך. כמו ספק אם שכח. המנחת חינוך, שיטה מספר 4, הוא מביא את המורדכי. מה קורה אם אדם מקבל תוספת שבת לפני הזמן? ועושה קידוש לפני הזמן. עכשיו מגיע הלילה. הוא צריך עוד פעם לעשות קידוש או לא? אומר המורדכי, הוא לא צריך לעשות קידוש, ומגן אברהם מביא אותו בהלכות שבת. הקידוש הוא עשה בתוספת שבת הוא רק דרבנן. והקידוש שהוא עושה עכשיו, שהוא מחויב עכשיו אחרי זה, הוא דאורייתא. אז למה שלא יעשה קידוש עוד פעם? רואים שדרבנן מוציא דאורייתא שלו, לא של אחרים, אבל שלו. מסביר המורדכי יסוד, אם אחר כך הוא יהיה דאורייתא, הוא יהיה חייב אחר כך, זה מראה שגם קודם בפוטנציאל יש לו חיוב. רק יש משהו מעכב צדדי, אבל יש לו חיוב בפוטנציאל. ולכן מכיוון שכשהוא עושה את הקידוש הוא בפוטנציאל חייב, כי עובדה שהוא התחייב יותר מאוחר, לכן הוא מוציא את החיוב של עצמו יותר מאוחר. אז אומר המנחת חינוך, אם דרבנן של עצמו יכול להוציא דאורייתא, בוודאי שתרי דרבנן יוציא חד דרבנן. אז ודאי שספירת העומר נצרף את שני החלקים. כמו שאתה לא מצריך אותו עוד פעם קידוש, כי אתה אומר שהדרבנן שלו הוציא את הדאורייתא שלו, אז גם החינוך שלו יוציא את החיוב שיש לו אחר כך, לכן אנחנו נצרף את שניהם. לכן גם הכתב סופר וגם המנחת חינוך מצרפים את שני החלקים. אם הוא ספר קודם מדין חינוך ועכשיו הוא מסופר מדין חיוב, מצרפים. תרי דרבנן וחד דרבנן מצרפים. מדין מנחת חינוך זה בוודאי, ומדין הכתב סופר זה מדין ספק ספיקה. אז אני מצרף את שני החלקים. ולכן זה רק אם הוא ספר קודם. ואז אני אצרף את התרי דרבנן, אפילו לדאורייתא, אפילו לפי הרמב״ם. אני אצרף את התרי דרבנן לדאורייתא, ואני אגיד ששני החלקים מצטרפים, ולכן יש פה תמימות, ולכן אין בעיה. עד כאן שיטה 3 ושיטה 4. שיטה 3 זה היה כתב סופר שיש פה ספק ספיקה, ולכן מצרפים. ספק תוספות, ספק באג, ולפי הבאג, ספק מנחת חינוך עליו, ספק על האבא, ואם זה עליו, אז אני אצרף. אז יוצא שמשתי סיבות אני אצרף. תוספות, שהוא יברך כעת, שכל יום הוא מצווה בפני עצמה, ושמה שהוא ספר קודם זה מצוות חינוך עליו,
ואז ממילא אני אצרף את זה, זה לא שהוא לא עשה כלום קודם, הוא עשה. ואז אני אצרף את מה שקודם למה שאחר כך. זו הבנה אחת. הבנה שנייה של המנחת חינוך שבנו על המורדכי, מכיוון שאחר כך הוא יהיה מחויב, וכבר עכשיו יש חיוב בפוטנציאל. ומכיוון שיש חיוב בפוטנציאל, אני יכול לחבר בין החיוב עכשיו לחיוב אחר כך. שתי שיטות נוספות מחודשות מאוד, ובזה נסיים. שיטה ראשונה, אנחנו בשיטה מספר 5, המאמשיק. אנחנו הבאנו שבוע שעבר את ההבנה של הרבי מלובביץ', הרב של וייצ'יק מאוד מאוד מעריך להוכיח שזה הפשט בבאג. הם טוענים שלא כמו המנחת חינוך שזה מצווה אחת, אלא הפשט הוא שבאמת גם לפי הבאג זה 49 מצוות, אלא שהם צריכים להיות רצופים. אתה לא יכול להגיד את המספר 4 אם לא אמרת את המספר 3. אתה לא יכול להגיד את המספר 20 אם לא אמרת את המספר 19. ולכן אם הוא שכח, אז הוא לא יכול להגיד את המספר הבא. ולכן אמרנו שלפיהם, לפי הרב סולובייצ'יק, וכך הוא פסק למעשה, אם לבן אדם יש לו ניתוח, עד הניתוח הוא יכול לספור. כי עד אז זה רצוף, רק אחר כך הוא לא יכול. בא המאמשיק ואומר, נניח שהוא לא מצווה. נניח שהמצוות חינוך היא על האבא. אבל יש לנו כלל, אינו מצווה ועושה, גם כן מקבל שכר. לכן ודאי שיש על הספירה שלו שם של ספירה. אין שם של חיוב, אין שם של מצווה, אבל שם של ספירה יש. עובדה שהוא מקבל עליה שכר, זה לא שהוא לא עשה כלום קודם. ממילא עכשיו כשהוא מגיע לגיל מספר 20, הוא יכול להגיד את המספר 20, כי הוא אמר 1, 2, 3, 4, 19. אז זה לא כמו שכח שהוא לא אמר מספר. הוא אמר מספר, וגם אם זה לא דין של מצווה, אבל ספירה יש פה. וממילא אם יש פה ספירה, אז הוא יכול עכשיו להגיד רצופים. לכן הוא יכול להמשיך לספור. מה אמרת דור? אנחנו לא מדברים לפי תוספות, אנחנו מדברים לפי הבאג. לפי תוספות פשיטה, כל הדיון שלנו שלפי תוספות אפשר. החידוש הוא שגם לפי הבאג זה נחשב ספירה. גם קטן שסופר זה נחשב ספירה. לכן הספירה שלו קודם, הספירה שלו אחר כך, הצטרפו. ולכן הוא יכול לברך. נסיים עם הרב שטרנבוך. הרב שטרנבוך בא להגיד חידוש ענק. ענק. הוא לומד את זה מהרמב״ם. תראו את הרמב״ם מופיע לפניכם בהלכות קורבן פסח. קטן שהגדיל בין שני פסחים חייבים לעשות פסח שני, אבל אם שחטו עליו בראשון פטור. רב חיים, לא נקרא אותו בפנים, תראו אותו אחר כך, הוא אומר זה דין מיוחד בפסח, כי זה דין במנויים על הבית, אז זה דין מיוחד בפסח. אבל הרב שטרנבוך רוצה ללמוד, זה לא דין מיוחד. אלא הפשט הוא שחתן, ברגע שהוא עושה, גם אם החיוב שלו רק מדין חינוך, אבל כשהוא עושה את המצווה, היא מצווה קיומית דאורייתא. לכן אם שחטו עליו הפסח, אז הוא יצא. שימו לב איזה חידוש ענק זה. שקטן לא מחויב מדאורייתא, אבל אם הוא עושה את המצווה, אז היא כן תופסת מדאורייתא. לכן ממילא גם מה שספר קודם היה דאורייתא. לכן מה שקודם ואחר כך מצטרף. לכן הוא יכול לספור. מה? לא! הוא לומד את זה מקורבן פסח והוא רוצה לטעון שבכל המצוות זה כך. אבל בכל המצוות, אני קורא לך בפנים, שהפיר מקיים מצווה קיומית ונפטר כאשר יגדיל, כל המצוות כולם, ברגע שקטן עושה, הוא לא מחויב בהם, אבל אם הוא עושה אותם, אז הם דאורייתא. מה? הוא לא יכול להוציא אחרים.
בגלל שזה, בגלל שאין לו חיוב, ולהוציא אחרים צריך חיוב, מדין ערבות. אז להוציא אחרים הוא לא יכול, כי שם צריך להיות מחויב, והוא לא מחויב. אבל לקיים את המצווה, הוא מקיים. קודם הקדשנו את השיעור לאלה שנולדו בין פסח לשבועות. מסכנים האחרים, מקופחים. עכשיו נקדיש את השיעור לכולם. כל אחד הייתה לו את השאלה הזאת. הוא נהיה בר מצווה במעריב, הוא בירך ברכות התורה בבוקר. אחרי מעריב כולם באים, תמונות, סיפורים, כל זה לא חשוב בכלל. העיקר זה הדרושה שלו. איך הוא יכול לתת דרשה? עכשיו הוא מחויב בברכת התורה דאורייתא. קודם הוא רק בירך דרבנן בבוקר. אז איך הוא יכול לתת דרשה? נו, מה אתם אומרים? איך בילד בר מצווה יכול לתת דרשה בערב? הוא לא בירך ברכות התורה? ברכות התורה שהוא בירך היה מדין חינוך בבוקר. אבל מה עם מה שהוא צריך להגיד עכשיו? הוא נותן דרשה בלילה. מה עם ברכות התורה שלו? מה? אז אם אהבת עולם הוא צריך מיד אחר כך ללמוד. לא כמו שעושים היום. מתפללים מערי בבר מצווה, אחר כך כולם אוכלים, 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 אולי אחרי הקורונה זה ישתנה בעזרת השם, יבינו שהאוכל זה לא העיקר פה. אבל לפני הקורונה לפחות מנהג האוילם היה שהוא לא נותן את הדרשה שנייה אחרי מערב. אם הוא יוצא באהבת עולם אז הדרושה צריכה להיות שנייה אחרי מערב. זה לא מה שהאוילם נוהג. אז מה איך הוא יכול לתת? מה? לא, זה לא ברכות התורה. אהבת עולם, כתוב שאם הוא למד אחר כך. שתי הבנות. אומר הרב שטרנבוך, לפי מה שאני אומר זה נפלא. כי לפי מה שאני אומר, אז הפשט הוא, אמנם הוא היה מחויב מדין חינוך בברכות התורה קודם, אבל אחרי שהוא עשה את זה, זה תופס מדאורייתא. לכן הוא יכול לתת דרשה בערב. הרב קוק נותן הסבר מאוד מעניין נוסף, למה בילד בר מצווה יכול לתת דרשה בערב. זה מופיע באוצרות הראיה, הרב צורל, היה פה פעם בישיבה, נאחל לו בריאות של הרבה שנים, הוציא את הספר. יש קטע מאוד מעניין ברב קוק. הרב קוק אומר, תשמעו טוב, הרב קוק אומר, שהפשט הוא כזה, למרות שמצוות חינוך תמיד דרבנן, אבל ללמד את הבן שלי זה דאורייתא. זה לומדים ושיננתם לבניך. ממילא יש לו חיוב דאורייתא. אם יש לו חיוב דאורייתא, אז גם מה שהבן לומד זה נתפס בדאורייתא. יוצא שברכות התורה שקשורים ללימוד, זה היה דאורייתא. אז לפי הרב שטרנבוך, כל מצווה שהוא עושה היא דאורייתא. לפי הרב קוק, ברכת התורה היא דאורייתא. בגלל שזה לא דין חינוך דרבנן, זה חינוך דאורייתא. שיטה אחרונה של האור מציון, הנה חינמי. באמת הרב עובדיה יוסף צודק. אין, אי אפשר לברך. אבל כשאי אפשר לברך, מצוות חינוך ממשיכה. ולכן מדין מצוות חינוך, הוא ימשיך לספור. ואז אנחנו נצרף אותם. כי זה יהיה חינוך וזה יהיה חינוך, ושניהם יהיה חינוך, נצרף. אני מסכם שש שיטות ובזה אני מסיים. א', הרב עובדיה יוסף לא מברך. ב', חסד לאברהם. מברך. אפילו אם הוא לא ספר קודם. כי גם לפי הבאה כל יום הוא מצווה בפני עצמה, רק יש דין של תמימות. ותמימות זה לא 49 לזה ימי החיוב. לפי זה דנו על צבי רייזמן שעברי ברוך השם וכולנו שמחים בזה ואחרים. בקו התאריך, שיטה מספר 3, המנחת חינוך. רואים מהמורדכי שקטן, בפוטנציאל, יש לו את החיוב, ולכן, כי אחר כך יהיה לו, אז בפוטנציאל יש לו, אז אפשר לצרף כמו קידוש שלפני קבלת, לפני קידוש בתוספת שבת, שמוציא את הקידוש אחר כך. הבנה רביעית, הכתב סופר, שזה מדין ספק ספקה, ספק תוספות, ספק באג, ספק מצוות חינוך עליו, ספק מנחת חינוך על האבא, ואם זה עליו, אז תרי דרבנן מצטרף לך דרבנן. המאמשיק שהולך ברעיון של הרב סולובייצ'יק והרבי מלובביץ', שזה לא דין במצווה, אלא דין בספירה, וספירת קטן, היא לא נחשבת מצווה,
אבל ספירה היא נחשבת, לכן אפשר לצרף את הספירות. הרב שטרנבוך, שהקטן מקיים מצווה קיומית דאורייתא, והאור מציון, שמצוות חינוך ממשיכה אחר כך. יוצא שבעצם יש לנו פה שבע שיטות, לא שיש כמו שאמרתי בהתחלה, שבע שיטות. חמש שיטות שאפשר לצרף ביניהם. שיטה שהוא מחויב בדאורייתא אפילו אם הוא לא ברך, הדבר עברה, ושיטה של הרב עובדיה שהוא לא מברך אחר כך. נאחיין שלי שהתקשר אליי, פסקתי לו, שאם הוא היה מתלמידי הרב עובדיה, אז ודאי שהוא ילך לפי הרב עובדיה וממילא לא יספור. אם לא, ומכיוון שמדובר שהוא לא בתלמידי הרב עובדיה, אז ממילא שילך לפי רוב הפוסקים האשכנזים, כי הוא אשכנזי, רוב הפוסקים האשכנזים הולכים לפי החמש שיטות האלו, ולא לפי החסד אברהם, ולכן, אם הוא לא יספור קודם, הוא ישכח קודם, אז שלא יספור מה בר מצווה. אבל אם זה יהיה רצוף לגמרי, שכן יספור מה בר מצווה. לפי השש הסברים שהבאנו פה. המנחת חינוך, הכתב סופר, המאמשיק, המועדים וזמנים, ו... עומר לציון, עומר לציון. הודעה אחת בבקשה, א', אני שוב חוזר על מה שאמרתי בשיחת הפתיחה, נפלא נפלא לראות את החבר'ה, למרות הקשיים, למרות הדברים, מתגברים, עושים, לומדים, נפלא, זה ממש מחמם את הלב. דבר שני, אנחנו נפרסם היום יותר מאוחר, כיוון שמחר יום גדול מאוד, ואנשים לא יכולים לנסוע וכולי, אנחנו נעשה באיזושהי צורה, אני עוד הודיע, אנחנו נעשה שיעור עם מראי מקומות, ואני מבקש מכולם שיהיו בשיעור, אנחנו עוד נודיע במראי מקומות, נעשה את הסדר קצת מקוצר, אבל נעשה שלא יהיה כל היום להיות רק בפנימייה ובאותה קומה וכולי. אני חושב שזה לא נכון, אני חושב שכלפי שמיה, אם הציבור נמצא פה, אז צריך שיהיה לאימון גם ביום שישי. אנחנו עוד נודיע בדיוק מה זה יכלול, אבל זה יכלול בעזרת השם שיהיה פה מראי מקומות, יהיה פה סדר ויהיה פה שיעור. אני עוד נפרסם את הפרטים בוואטסאפ יותר מאוחר היום, אבל אני מבקש מכל הציבור ללא יוצא מן הכלל שיגיע. בעזרת השם יהיה לנו שבת מאוד מאוד מרוממת, מאוד גדולה, נפלאה, בדיבוק חברים, גם אם צריך מרחקים, ובעזרת השם ברכת השם על כולנו. עד כאן.